של הסיבוב של הספידי כינור. יצאנו קצת מוקדם, חשבנו שלצאת באור ראשון יעזור לנו בדרך הזאת, כי אמרו שיש פה מהמות קשות. קיצר, עברנו אותם בהצלחה, זה היה שטויות. הייתי מת לפגוש את כל מי שאמר לנו שהדרך קשה, וזהו, והיה כיף חיים, באמת אחלה דרך, מאתגרת, לא קשה. עוד פעם? אני אומר שהייתי מת לפגוש את כל מי... שמעו? טוב, זהו, אז אנחנו עוד מעט מסיימים במנאלי. יש לנו עוד כמה שטויות לעבור, אבל נעבור אותם בקלות. איזה דרך קשה. כן, צלמי את המים. אבל הזמן, תדום, מוחלט. מה נקרא שטויות בניק עגבניות. ועוד קצת מים. זה מה שנקרא אנשים שנסחפים, נכון? כן. האנשים פשוט נסחפו בזרם והביאו שמועות לא נכונות. אנחנו מצליחים. נראה לי שזה זה, מה שהם דיברו. כן. היו איזה שני משיחים, שני קוטנוענים, שהיה לנו דגל של משיח על הזה. קיצר, פגשנו אותם באיזה רפור, איזה עיר מספיחה, והם הסבירו לנו קצת על הדרך. ואמרו שיהיה לנו יותר קל כי אנחנו עושים את זה בירידה. אבל... חבל, כיף לא נורמלי.